אני עכשיו צריך, מה, תחכה למחר, מה תחכה למחר, אני עכשיו רוצה. אבל בשורה התחתונה בחיים שלנו, נכון, אתה יכול לבטל על המחוק הזה בכלל, וזה הכי הגיוני. לא, אבל זה עוד יותר קשה, לא, הכי הגיוני, תקשיבי, הפתרון שאני חושב, הכי פשוט, זה תנסה להבין מה אתה מחפש שם, ותנסה למצוא את זה בלי להיות שם. תראה, אם אתה מוצא משהו שאתה לא יכול למצוא בשום מקום אחר... אז נדפקת. אז אתה חייב ללכת לשם, או שאתה מוותר עליו. אז זה מה שאני אומרת, אתה צריך לוותר על זה. אבל זה רק אם אתה לא יכול למצוא בשום מקום אחר. אתה לא יכול, כי כמו שאתה אומר, הבחור שעושה דיאטה, יאכל פעם אחת ביס מעוגה, ואחרי זה, אופן אומרת, זה כאילו, אתה יודע... פעם זה יתקלקל לו, פעם זה כן ילך לו, ככה הלוך וחזור, חזור והלוך, אוקיי? תראי, בואי נדבר על זה רגע, אוקיי? בואי נפתח את זה עוד יותר, אוקיי? אבל מה שאומר, שזה באמת צריכים לעשות, ההחלטה חשובה בחיים. אבל זה לא מצליח להחליט. אומר, אני מאוד רוצה לעשות דיאטה, אבל לא מצליח לקבל החלטה. אז מה עושים? אז יש לפעמים, כן? יש לפעמים שאתה צריך להגיע לנקודה... שאתה סובל מספיק, נכון. מה קרה אדם? שאתה יהיה לך כל כך גרוע, שאתה תגיד אני יותר לא אוכל בכלל, ואז מה שיקרה, אתה תרד במשקל, ואז תתחיל לאכול עוד פעם. אם כן, בסוף אתה תשכח שעל החרה, ואז אתה תחזור עוד פעם לעשות את זה. ככה זה עובד. תקשיבי, בואי נתקדם קדימה, אוקיי? בואי נתקדם שנייה. בואי תגידי לי, מה לדעתך כל כך מושך את הבחורה באותו גבר? איזה דבר? איזה תכונה? איזה ריגוש? איזה רגש? איזה תחושה? לא, תתני דוגמה, בעינייך, בעינייך. בעיניי, זה יכול להיות כפונת. אז תתני דוגמה, תתני דוגמה. או נפתח את זה. מישהו שמעשיר אותה, מעשיר אותה מבחינת הידע שלו, מבחינת התחומים שהוא עושה. הנה, בואי תעצרי פה, רגע, תעצרי פה, תעצרי פה, בואי נעצור, בואי נעצור. בואי נניח שהיא נמשכת למישהו שמעשיר אותה מבחינת הידע. רגע, אני לא עושה את רגע, נכון. אוקיי, אוקיי. או קטע, כן? שיש ביניהם, או קטע אחר, כן? שיש ביניהם, רמת סקס מאוד מאוד טובה, שבאף אחד בחיים היא שכבה עם 200 גברים, כן, עם 4 אמרות, באף אחד מהגברים, זה לא היה ככה. נגיד, כן? אבל זה כבר אחר כך יודע. או מצב אינטלקטואלי, שבאמת לא מצא בשום מקום אחר. אוקיי, בואי, זה בואי נדבר. לא, רגע. לא, אני מדברת על... לא, הבנו, הבנו, הבנו. לא, תקשיבי, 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 בואי נדבר. פשוט נדבר על זה. תקשיבי, הנושא פשוט, הנושא פשוט. המשיכה הראשונית, המשיכה הראשונית... אני יודעת שבה התכוונת, אבל... את איתי? כן. המשיכה הראשונית של הבחורה לאותו בן אדם, זה בגלל העניין האינטלקטואלי, נכון? היא עוד לא שכבה איתה, נכון? את אמרתי, קודם כל נמשכת אליה, ואז נכנסת אותו למערכת יחסים. אבל יש מצב, כן, שאישה בגבר שתכיר בחורה בתור ידידה שלך, שנה וחצי, ונחמד וטוב וזה וזה וזה, ובשנייה שתיכנס איתו למיטה, המצב פתאום משתנה, נגיד, היפותטי, אוקיי? כזה רגשות שאתה מתכוונן עם אחרת. או בחורה שאין לה שום סיפוק בראש משום דבר אחר, כי היא הולכת לעבודה שהיא לא כל כך מעניינת אותה וזה, פתאום היא תמצא גבר שבאמת השיחות מאוד עמוקות וזה, ומאוד תימשך, עוד לפני שהיא... מסקנה, מסקנה, בואי נדבר על זה גם המסקנה, היא צריכה למצוא אלטרנטיבה, עכשיו איזה אלטרנטיבות היא יכולה למצוא? לדוגמה, לקרוא ספרים, לשמוע הרצאות, ללכת לסדנאות, לדברים שמעוררים לה את העניין האינטלקטואלי, בלי כל העסקת חבילה מסביב. זהו, זה הרעיון. זה היה לפתור. הבנת? יש כזה, ברור. אם בחורה מחפשת עניין אינטלקטואלי, פשוט שתיכנס. פשוט שתיכנס לאתר עצמו, לדוגמה, נגיד לאתר שלי, יש לה שם עניין אינטלקטואלי, שיכול להיות שהיא תתאהב באתר, שתשכח בכלל שהיא נשואה. הבינה? לא משנה, לא משנה, לא משנה, הכל בסדר. אני אומר כזה דבר, העניין זה לזהות את החולשה שיוצרת את ההתמכרות. רגע, אתה, מה אכפת לך? אתה, מה אכפת לך? אתה רוצה לתת את התשובה, סתם, תכף, תכף. אז טיפה לפלפל פה. אז תכף תפלפל, תפלפל תוסיף אחר כך. אני רוצה שהיא תבין יותר מה שתפלפל. תקשיב, אותך אנחנו שומרים... למצבי השתיקה, תמיד שאני אמרת עליך, כאילו אם לא נדע מה להגיד, אנחנו סומכים עליך שתמצא איך להגיד את ההיפוך, ואז נכי להתווכח עליו, בסדר. אני כרגע רוצה לזרום איתה, עכשיו, אני אומר כזה דבר, בפשיטות, בחורה מחפשת עניין, מישהו שיסקרן אותה, שהוא לא יהיה סתם, שיהיה לו עולם, שאפשר לשתף אותו ברמה הרגשית, שהוא יודע להקשיב, שהוא מבין אותה, שהוא משדר לה שהוא יכול לעזור לה ברמה הרגשית, שהיא מרגישה שהיא יכולה לסמוך עליו, וכו' וכו' וכו'. אבל את כל הדברים האלה, בן אדם יכול להשיג לבד גם כן. איך? אני אגלה לך עכשיו עוד משהו.
זה דברים ידועים, אבל בוא נהפוך את זה. יש בתוכך את כל הדברים שתרצי להכיר את פעם, את כל הדברים שהכרת פעם, ואת כל הדברים שתכירי, יש כבר בתוכך. זאת אומרת, את אישה, אבל בתוכך יש גם כן כוח גברי, שאת יכולה להשתמש בו, ודרכו להשיג את מה שאת משיגה מהגבר החיצוני. זאת אומרת, יש בתוכך, נגיד שהגבר שהכרת אותו קוראים לו, תמציאי שם, לא, מישהו אחר, שהכיר אותו קוראים לו משה. אוקיי. עכשיו, אני טוען שאותו משה הזה, נגיד, למה את מתאהבת במשה? כי את אומרת, משה הוא נראה לי בחור חכם, בחור אינטליגנט, משכיל, מבין רגשות, יודע להקשיב, בלה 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 בלה. אני אומר שמשה הזה, עכשיו, מה הבעיה? שיש לזה גם חסרונות. כי משה הזה עכשיו, אני עכשיו נקשרת אליו, ועכשיו אני תלויה בו, והוא כבר לא מתאים לי. אני אומר לך משהו, משה הזה נמצא בתוכך. יש בתוכך בלב בפנים, אם את תסתכלי, תגלי את אותו משה. ואת יכולה לעורר אותו מתוכך, ומתוכך למצוא את החוזק, את העניין, את ההקשבה הרגשית, את העניין. ואם תמצאי את הגבר, את הכוח, הרי בתוך כל גבר יש אישה, בתוך אישה יש גבר. אם תמצאי בתוכך, אם תיאת עצמך בזוגיות טובה עם עצמך, מה זה אומר זוגיות טובה עם עצמך? שהאיש והאישה שבתוכך הם בעצם בשלום, תבינה? שאת כאילו מצליחה לספק, נגיד לדוגמה, נגיד שאישה זה רגשות, וגבר זה שכל. נניח, בסדר, נניח, נניח. עכשיו, האישה נמשכת לגבר כי הוא כאילו שחלטן וזה וזה, והגבר נמשך לאישה כי היא רגשית, נניח. עכשיו, איך אפשר להשתחרר מהתלות? אם הבן אדם לכשעצמו מבטא את הרגשות שלו ואת השכל שלו, אז בעצם בתוכו יש זוגיות טובה בין החלקים שבתוכו, אז הוא בעצם פחות תלוי במשהו חיצוני לו. את מבינה את הרעיון? מה הרעיון אומר? בוא נסביר עוד פעם. זהה. את הדבר שאותו אתה רוצה, ותגלה איפה הוא בעצמך, ומתוכך תביא אותו. לדוגמה, כשאני מדברת עם משה, אני מרגישה שמקשיבים לי ומבינים אותי. מסקנה, אני צריכה להרגיש שאני מבינה את עצמי, ואני יכולה לסמוך על עצמי, ואם אני יכולה לסמוך על עצמי, אז אני פחות צריכה לסמוך על מישהו אחר. לדוגמה, כשאני מדברת עם משה, זה נותן לי את התחושה שאני יכולה לגלות עולמות חדשים. מסקנה, אני צריכה בתוכי לעשות פעולות, שכשאני אעשה אותם, אני ארגיש שאני מגלה עולמות חדשים, גם בלי אותו משה. מבינה את הרעיון? זאת אומרת, כל מה שאת מקבלת בחוץ, לנסות למצוא בפנים. תסבירי מה הבנת אותי. הבנתי. תסבירי, מה אכפת לך? שאם משהו חסר לי, אני צריכה למצוא, כאילו, משהו שאני מחפש במישהו אחר, אז אני אחפש בעצמי. ואז אחבר את כל הדברים ביחד. כי זה כבר בתוכך, בתכלס. נכון, ואז ליישם אותם. ולמה טוב, ולמה טוב. בשביל זה, כי הם נמצאים בתוכי. ולמה טוב שפגשת. להשאיר את עצמי בעצמי. ולמה טוב שפגשת את אותו משה, כי הוא הזכיר לך שאת רוצה את זה ולמצוא את זה בתוכך. אוקיי, עכשיו נתחיל לדוגמה השנייה. עכשיו אני לא יודעת ליישם אותה בתוך. אז זה פתרון. אוקיי, הדוגמה השנייה שנתתי, שאישה. גם לזה יש פתרון, בוא נדבר על זה, גם לזה יש פתרון. שאישה נכנסת, יש לו את הסקס הכי שיש את הסקס, כן, 20 שעות הכי טוב בעולם, אוקיי? והיא לא מכירה... אכפת לך... סתם תוכלת, וואי, סתם. טוב. והיא אף פעם לא מכירה 100% את הדוגמות של הבן אדם, אוקיי? בואי נתקדם, בואי נתן לך את הפתרון, את רוצה את הפתרון? והיא כל הזמן מנסה להבין אותו ולראות, והוא כל הזמן מתנהג אחרת, וזה מעניין כי היא לא... יודעים מה, בואו נעשה על זה, אני נעשה על זה וידאו נפרד. מישהו, סלש, מישהי שמכורים לסקס, מה עושים עם זה, בסדר? וידאו נפרד נעשה. כי אני אפתח את זה יותר. מה? לא, אני רוצה לתת את זה, אני רוצה לעשות את זה פשוט בנפרד, כדי שיהיה יותר אפשר לפתח את זה. טוב, אז בגדול, הבנו את הרעיון, אז בוא נתחיל מההתחלה, מהשאלה הראשונה. השאלה הראשונה שלך הייתה, יש משהו, סלש, מישהו, שיש בו דברים מסוימים, שגורמים לי... מסוימים, יתרונות מסוימים שגורמים לי ללכת אחריו, למרות שאני יודעת שיש בה הרבה חסרונות ושאנחנו לא מתאימים. תשובה, ראשונה יכול להיות שפשוט המנגנון דפוק. תשובה שנייה, יש בזה יתרונות שאת כל כך הרבה רוצה אותם, שהם מושכים אותך לשם, ולכן, או שתוותרי, קודם כל תזהי מה היתרונות האלה, או שתוותרי עליהם, או שתמצאי להם אלטרנטיבות. או שפשוט תוותרי עליהם חלקית, ואז פעם בשלושה חודשים, ואז בעצם תצטרכי למצוא אלטרנטיבה לשאר הזמן. מה שדיברנו קודם, זה הרעיון. זה, הבנו את זה? שאלות על זה? הערות? אין הערות, נכון? אבל האלטרנטיבה זה לא, זה לא הדבר. זה אומר שהאלטרנטיבה לא מספיק טובה. ראית איזה אופי? צריך למצוא אלטרנטיבה שתהיה יותר טובה. או לפחות טובה, או טובה באותו מידה, או יותר טובה, נכון?
טוב, רענו? רענו. כן, על זה? כן. מה את רוצה לדעת? על הקו חשיבה הזה. כן, אני מאוד מבינה את הקטע שכשאני רוצה מישהו, בעצם אני... את רוצה משהו, כל דבר. רוצה משהו שיש לו, ובעצם... משהו זה בהכרח בתוכי? אם לא, אם לא, אם לא. עכשיו, היא שואלת שאלה חדשה. היא אומרת, אתה אמרת שמה שיש בו, יש בי. ואולי אין בי את זה. ואם אין בך את זה, נדפק. אם אין בך את זה, לא. ואולי רק זיהיתי את זה ואין בי. איך, איך, איך? למה לא? למה לא? יכול להיות, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. זה לא נכון. אני אתן דוגמה, מאוד פשוט. יכול להיות שיש מישהו שרואה בשתי עיניים ואת רואה בעין אחת. ואת צריכה אותו כי הוא רואה בשתי עיניים. נו, אז מה זה אומר? אז לא יכול להיות טוב, אז אולי אני רואה. אבל לא, אני רואה בעין אחת. הוא רואה בשתיים. אני יודעת שהוא רואה נכון, כי כשאני בודקת הוא רואה נכון. אבל אני לא יכול להיות מתוכי נראה, אבל אין לי שתי עיניים. תקשיבי, אני הבאתי קונספט. אמרתי, תנסי, מה שהיא בעצם אומרת, מי אמר שיש את זה בתוכי, ואולי אין אפשרות שנשיג את זה מתוכי, ואולי אני לא יכולה למצוא את עיניים בתוכי, אולי אני כן חייבת את אותו משה, שהוא יגרום לי להרגיש פתוחה, אולי. תשובה, נכון, אולי. עכשיו, אלא מה? שצריך לבדוק את זה. איך לבדוק? אם תגלי שאין לך אפשרות מתוכך להשיג את מה שהוא נותן לך, אז עכשיו האלטרנטיבה היחידה שלך זה לוותר על זה, או למצוא מישהו אחר עם פחות עלויות. אני שולח אותך להסתכל פנימה, כי כבר אני אומר לך, יש הכל. מה שאת רוצה, מה שהוא יכול לתת לך, את יכולה. זה לא ששאלים, זאת הטענה שלך בעצם. אני יכול עכשיו, לא, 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 בעיקרון, בעיקרון, אני עכשיו יכול לעשות הרצאה שעה, ולהוכיח לך שאת יכולה כל מה שהוא יכול, גם את יכולה. למה? כי אתם עשויים מאותו חומר, מאותו מנגנון, יש לכם את אותו פוטנציאל, ומרמת הפרט, וזה דבר רגשי, ונכון שעיניים זה חומרי, וזה חיצוני, ולכן הוא מוגבל, את לא מוגבלת. אבל ברמה הפנימית זה בסוף שווה, וזה בסוף אותו דבר, אפשר לזה, אבל זה לא משנה. בוא נניח שאין. תבדוק. תבדוק. אולי תגלה שיש בתוכך. יותר מזה, בוא נניח שאת יכולה אפילו חצי למצוא מתוכך, ואז את פחות תלויה בחיצוני. נראה, אפילו אם תצליחי חצי מתוכך להביא, חצי משה, נגיד שבתוכך יש חצי משה, אז את פחות תלויה במשה השני. נגיד שאת רואה בעין אחת, רואה בשתיים, את אומרת, אוקיי, אבל אני לפחות צריכה אותו רק חצי יום, לא צריכה אותו כל היום, אז את פחות תלויה ברגשי. הבנו את הרעיון? מה הבנת? תסבירי מה, תני סיכום. לכל הרעיון או קשה? לכל הרעיון, מההתחלה עד הסוף. מההתחלה קצת קשה לי. מאיפה שאת רוצה. אז למה הצעת? מה? אז למה הצעת? אז למה שאת מההתחלה? אמרת, מההתחלה? אבל זה קשה לך. תציעי מאיפה שאת רוצה. אני יכול לבטח לראות בעין לך, זה לא כן בעקיפה, תצמח. לא משנה, לא משנה, נו. נו, תני סיכום, יאללה. מה לקחת מה שדיברנו לעצמך? מה לקחת? זה חזר לי את הרעיון שכשאני רוצה מישהו, כבר עליתי על זה פעם, שאני בעצם רוצה להיות הוא, רוצה להיות כמו. לא כמו בהכל, רוצה להיות כמו בדברים ספציפיים. בדברים שאני מועדת בו בגלל המתחס. הנה, הוא עכשיו הסביר לך שאת לא רוצה להיות הוא, אתה רוצה לסדר. אז אתה אחר כך תדבר על עצמך, היא עכשיו מדברת על עצמך, תדבר על עצמך. היא החליטה שהיא רוצה להיות הוא, אתה תגיד לה מה היא רוצה.